היי לקוראי ישראל היום, אנחנו נמצאים בכרם התימנים, אני יודעת שזה לא נראה ככה, אבל יש פה מלון בוטיק יפהפה שנקרא עדן, וזה הלוקיישן שבחרנו לצלם את דן ארון, שנה וחצי, החצי אתה מבית האח הגדול, אני בהחלט גאה להגיד דן ארון, מנחה טלוויזיה. בעצם בגיל 40 את מוצאת את עצמך עם קריירה חדשה. אני בעד כל 10 שנים להחליף גבר. עכשיו, איך זה מתקשר לנושא שלנו? מכיוון שיריבי הוא פשוט גבר מהמם, אז זה לא בא בחשבון, אז אני מוצאת לעצמי ריגושים אחרים. אז אחד מהם זה היה הכניסה לבית האח הגדול, והשני, אחרי היציאה שלי, בעצם שינוי הקריירה. זה נורא כיף, בגיל 40, אני יכולה להגיד היום, שנה וחצי אחרי שאני כבר בטלוויזיה, נעים מאוד דן ארון, מנחה. שתבין, אני יכולה להגיע, בוא נגיד אם לא ישנתי טוב או מעוצבנת או לא משנה מה, אני כאילו מגיעה לאולפן, ואיך שנדלקות המצלמות, אני כולי מתמלא חיים. לא מפחיד שידור חי? לא מפחיד, לא שום דבר, פשוט כיף לא נורמלי. דנה, אני מאחלת לך בהצלחה רבה ולראות אותך כמה שיותר על המסך, ועוד פרטים על מה שדנה חולמת, מבקשת, מייחלת לעצמה. תוכלו למצוא במדור שלי מתלבשים מאלף עטף במגזין סוף השבוע של ישראל היום.